אז אשתי אולי לא תאהב את המשפט הבא, ואני כבר מבין שזה יהיה בכתבה, אבל בסוף יש פה חוויה מיוחדת. שנת 2022 הייתה הרצחנית והמדממת ביותר ב-15 השנים האחרונות, בה מחבלים ערבים ביצעו קרוב ל-10,000 פיגועים כנגד אזרחים וכוחות הביטחון, כשעיקרם היה באזור יהודה ושומרון. חבר'ה, נשכב! לא אל תרוץ! נשכב! נשכב! מי ששוב נקראו לחזית הלחימה במאבק בטרור, הם לוחמי המילואים שעזבו עבודה ומשפחות והגיעו לתרום את חלקם במאמץ. שגדודי המילואים נוסעים פה בעומס משמעותי ביותר בסיפור הזה של, של השמירה על, על זה שלא יוצא שום דבר מכאן החוצה. הם חלק מהמאמץ. הם חלק משמעותי, לא חלק. אוקיי, לא חלק, אז זה המאמץ. אתה רואה שגדוד מילואים שמגיע לפרק זמן של חודש ונותן את כל מה שיש לו על הדבר הזה, ויש לך פה דוגמה מצוינת על הגדוד שנמצא פה עכשיו שאנחנו אצלו בביקור, שהוא מצליח להביא תוצאות מבצעיות שגדוד סדיר שנמצא פה 7, 8, 9 חודשים ברצף, קשה לו לעמוד באינטנסיביות הזאת לאורך זמן. במהלך השנה האחרונה פעלו לא פחות מ-42 גדודי מילואים בפעילות מבצעית, הרבה יותר מבכל שנה אחרת, כאשר השיא היה במבצע עלות השחר בתחילת חודש אוגוסט האחרון, במהלכו גויסו 7,000 לוחמי מילואים בצו 8. האירועים של שובר גלים, אם אתה שואל מילואימניק מצוי, מה שנקרא, זה מה שגורם לו להמשיך ולשרת במילואים. התחושה עד כמה שזה יישמע נדוש, שהוא באמת עושה משהו נחוץ, חיוני, ובאמת מגן על הבית. גדוד 221 בפיקודו של סגן אלוף בנימין טרופר, נשוי ואב לחמישה מגוש עציון, נמצא בתעסוקה מבצעית בחודש האחרון תחת החטיבה המרחבית אפרים, והצליח להביא הישגים מבצעיים מרשימים במסגרת המאבק בטרור. אני צריך לסכם את החודש הזה. אחד, הגדוד תפס מעל 200 מסתננים, תפיסה. זאת אומרת, לא ראיתי והברחתי אותו. יש לנו משלשום, חוליית גנבי רכב, עוקבי שבק, דרושים לחקירה בשבק, דרושים לחקירה במשטרה על אירועים פליליים, לאומנים, יש לך מכל הסוגים פה. במילואים, כמו במילואים, יש רגעים מיוחדים. עילית החברה הישראלית, מגילאי ה-20 המוקדמים ועד לשנות ה-60 המאוחרות. כולם כאחד, מלח הארץ. היה ברית בדיוק לפני שבוע, לנכד השישי שלי, און יוסף בן ישי. מי הסנדק? אני הייתי הסנדק. ולקחת כמה ימים חופש? לא, סיימתי ובאתי חזרה. הלוחמים שנקראים למילואים הם בחזית, אבל מאחוריהן משפחות תומכות. אני בבית עם שתי ילדות בנות 3 ו1.5. ההורים של אשתי לא נמצאים בארץ, הם גם שנה שעברה וגם השנה הגיעו במיוחד לחודש למילואים. השנה הם עשו קצת יותר בשכל והגיעו חודשיים מראש אפילו להיות פה 3 חודשים. אבל הסיבה היחידה היא רק כדי לעזור לאשתו של המפק, או של הסמך המפק, כדי להיות איתו פה, בארץ. וכל מי שפה, שאתה רואה עכשיו, אבל כל מי שגם בבסיס, חייב משפחה רתומה. משפחה זה לא משפחה קצומצם, זה לא רק אשתי והילדים, זה ההורים שלי, הורים שלה, אחים שלי, אחים שלה. המשפחה יצאה לחודש מילואים, זה לא, אני יצאתי טכנית מהבית, אבל המשפחה נרתמה לחודש לעזור. לא מעט תגמולים ניתנו למשרתי המילואים, מהנחות בארנונה וימי כיף להם ולמשפחותיהם, אבל גם כאן מבינים שזה רחוק מלהיות משביע רצון עבור אותו אחוז בודד מכלל החברה הישראלית. אנחנו כמדינה וכמערכת במשרד הביטחון וצה"ל צריכים לדעת לתת לו את המקסימום בציוד, באמצעים וגם בתגמולים ובהוקרה. ואני חושב שתמיד יש מה לשפר בתחום הזה. עשינו כברת דרך משמעותית, יש לנו עוד הרבה מה לשפר בעניין הזה, ואנחנו עובדים בזה. אני הייתי חייב להיות פה. למה? כי אם אנחנו לא נגיע, לא יהיה מישהו אחר,